Hello, everyone, and welcome back. For those of you who are new, you can choose interpretation by pressing on the interpretation button and then go to English, or stay in the main channel for Hebrew interpretation. Also, you can find the course text on the web on the event page on the Dharma Friend website. I will also send it via chat. In the web page, you can also find donation details. I will also send those via chat, so you can you'll have the opportunity to practice generosity as much as possible, of course. So may we have a beneficial concluding day of teaching today with our teacher Tsenshub Serkon Rinpoche, who should be starting the teaching shortly today. Right, so
For the people watching us on Zoom, we're going to start with refuge and bodhicitta, the four immeasurables. Then we recite the Heart Sutra and finally make a short mandala offering as a token for requesting the teaching. So we're going to do it in Hebrew, but you guys at home, you can do it in your own language. אז אנחנו נפתח בעמוד מספר 10, בקשת מקלט ופיתוח תודעת הערה בודיצ'ידה. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, אבקש מקלט עד להערה, באמצעות המסבורים של נדיבות וכו', להוסיף בודאיות כדי להועיל ליצורים המולדים. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, אבקש מקלט עד להערה, באמצעות המסבורים של נדיבות וכו', להוסיף בודאיות כדי להועיל ליצורים המולדים. בבודה, בדרמה, בקהילה אלאית, אבקש מקלט עד להערה, באמצעות המצבורים של נדיבות וכו', להשיג בודאיות כדי להועיל ליצורים הנודדים. לא יזכו כל בעלי התודעה באושר ובגורמי האושר, לא יפרדו כל בעלי התודעה מסבל ומגורמי הסבל. לא לעולם לא יפרדו כל בעלי התודעה מאושר נטול כאב, לא יפתחו כל בעלי התודעה את מידת ההשתברות, ללא מסור הפנים של היקשרות ושל סליגה. ובעמוד מספר 6 אנחנו נקרא ביחד את סוטרת מהות החוכמה. יש לחווה לשלוש האבנים היקרות הנעלות, כך שמעתי. פעם אחת ישב הבאגוון בהר פסגת הנשר ברג'גריה, יחד עם סנגה גדולה של נזירים בעלי הסמכה מלאה, וסנגה גדולה של בודיסטוות. באותה העת היה הבאגוון שקוע בעיצוב מדיטטיבי שמנהל את התופעות הקרוי חברה מעמיקה. כמו כן, באותה העת התבונן הבודיסטווה מהספר אריה אבל כתשווה רב העוצמה במעשה המעמיק של שלמות החוכמה, והתבונן אף בחמשת המצרפים האלה כריקים מעצם טבעם. ואז מכוח הבודה אמר כך שהריפוטה הנכבד לבודיסטווה מהספר אריה אבל כתשווה רב העוצמה. כיצד התאמן אותו בין השושלת הרוצה לעסוק במעשה המעמיק של שלמות החוכמה? מי שאמר זאת השיב כך הבודיסטווה מהספר אריה אבל כתשווה רב העוצמה לשהריפוטה הנכבד. שריפוטרה בן השושלת או בת השושלת הרוצים לעסוק במעשה המעמיק של שלמות החוכמה. התבוננו כך, התבוננו עד תום אף בחמשת המצרפים האלה כריקים מעצם טבעם. החומר ריק, הריקות היא חומר, אין ריקות מבד חומר ואף אין חומר מבד ריקות. כמו כן, תחושה, הבחנה, גורמים מורכבים ותודעה ריקים. שריפוטרה, כך כל התופעות הן ריקות, נטולות מאפיינים, לא נוצרות, לא פוסקות, נטולות זיומים, מופרדות מזיומים, ללא התמעטות, ללא התמלאות. שריפוטרה לפיכך לריקות אין חומר, אין תחושה, אין הבחנה, אין גורמים מורכבים, אין תודעת, אין עין, אין אוזן, אין אף, אין לשון, אין גוף, אין תודעה מנטלית, אין חומר, אין צלילים, אין ריחות, אין טעמים, אין מושאי מישוש, אין תופעות, אין מרכיבי עין, אין מרכיבי תודעה מנטלית ועד למרכיבי התודעה המנטלית העיקרית, אין בערות, אין הכחדת הבערות ועד להסתכנות ומוות ואף אין הכחדת הסתכנות ומוות. כמו כן אין סבל מקורי פסקות בדרך, אין חוכמה נשגבת, אין השגה ואף אין אי השגה. שריפוטרה לפיכך משום אין השגה, מסתמכים בבודיסטוות על שלמות החוכמה ושוהים בה. משום שבתודעתם אין מעפלים, אין בהם פחד. מי שחפרו כליל מעבר לשגוי מגיעים לשלמות של החלוף מעבר לצער. כמו כן בהסתמך על שלמות החוכמה הגיעו כל הבודות השוכנים בשלושת הזמנים לבודיות שלמה לחלוטין, הערה שלמה בהחלט. לפיכך מנטרת שלמות החוכמה, מנטרת הידיעה הכבירה, המנטרה שאין נעלה ממנה, המנטרה המשתווה למען שאין שווה לו, המנטרה המשכינה כליל שווה בכל הסבל משום שאינה שקרית, דה שהיא אמיתית. מנטרת שלמות החוכמה נאמרת, תאי אתה, גתה, גתה, פרה גתה, פרה סם גתה, בודיסוהה. שריפוטרה על הבודיסטווה מאספה להתאמן כך בשלמות החוכמה המעמיקה. ואז יצא הבאגוון מהעיצוב המדיטטיבי הזה ונשא מילות שבח לבודיסטווה מאספה אריה אבל כתשווה רב עוצמה. טוב מאוד, בן השושלת זה כך, בן השושלת זה כך. יש לעסוק בשלמות החוכמה המעמיקה כפי שציינת, ואת התגת עוד אף ישמחו בכך. כשהעניק הבאגוון את אמירתו כך, סמכו שריפוטרה הנכבד, הבודיסטווה מאספה אריה אבל כתשווה רב עוצמה. הסובבים אלה כולם בצירוף הישויות השמימיות, בני האנוש, הישויות השמימיות למחרצה והגנטאורה, ושיבחו את שאמר הבאגוון. והמנדלה הקצרה נמצאת בעמוד, אני זוכר, אוקיי, עמוד מספר 12. סשי פרקי ג'וי שירמי תאנרי ראלי אושי נהיה
body, sangue Jesu, mente vae, どうにんじゅじゅんどんじゅべどんじゅじゅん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 じ
Gerade einmal Milam Gitam. Da Milam Gitam Ginalone, da Kesan Ranju Simjin Godin Chimbo Yimbatan, Simjin Godin Chimbo Yimba, Dinking Ki, and Tambati, and Simjin Godin Chimbo, Sumba Tilatene, Sanjaya, and Tambachadan. Tene de Jesota. Simjin Sinity, Aran Zuki, Dawada Dunya, Tamja Yonzaki, Shiresha, Anil Hawado and Dunghe Gis Yugudu Sidu Zambaya, Ran Summer Nanjo Jabje, Dunghe D, Energy Ko, Jonsu Tuba, Koran, Korangi Mene, Dismavi, Yanko, Dessu Tunjungi Turne, Yan Samraji Tandu, Chigi. Kuduya, Jigi Kawyo Rede, Yan Dijig Mason, Galet of Chap, and Pen of Jigiton and Dutembe, Yanko Genye Lambda Lomba, Seven Nashinchi, Yanko Kazore, Tilatinch, Simjingi, Tula Tibet, Ganya Tilatin, and Dil Donen Seval Tene, Yanko Mixigi, Jig Sudim Sumel, Sopa, Sopa Gombalo, Sopa, Ah, Sobe. Sanji, you commander, a chevy. You told his heart too. The Indusambe Simjan Lemoy shoot, you sung a guane, and Lamadan Javi, Godinji, do sonche that and the Cassandro. Ah, Beijing, sure got your Chujigan lady. Nahno Mamshim, Ba Texim Shahim Shet Hanubet Mall, Sipura Halome Malemi Shalot. מה שדיברנו עליו אתמול זה טיפוח הערכה של טוב הלב של בעלי התודעה. אנחנו הסתכלנו על דרכים שונות לפתח את הערכה, את ההוקרה של טוב הלב של בעלי התודעה. דיברנו על כך שמאחר והמורה שלנו, הבודה, גם הגיע למצב הבודה, תוך כדי הוקרת בעלי התודעה האחרים, אנחנו מרחיבים את הדרך שבה אנחנו מפתחים מערכה לבעלי התודעה, מאחר ואנחנו מעריכים את הבודה, אנחנו גם מעריכים את מי שהבודה מעריך. מעבר לזה, גם דיברנו על כך שאושר או רווחה אישית וסבל שאנחנו חווים, גם הם תלויים בבעלי תודעה. דיברנו על כך שבמיוחד כאשר אנחנו חווים מצבים שבהם אנחנו חווים סבל, חווים כאב, שדברים לא עובדים עבורנו, כשובה, בדיוק במצבים האלה אנחנו צריכים אולי לעבוד קשה יותר ולפתח דרכים להתמודד או לחשוב על הסיטואציה הזאת. אנחנו מכירים בכך שכאב כאב או סבל לא מתהווים בכוח עצמם, מעצמם, אלא הם מתקיימים בתלות בגורמים ותנאים מסוימים. זה יותר מאתגר ויותר קשה לחשוב על כאב או סבל בדרכים שונות בתוך החוויה עצמה, אבל באמצעות התרגול של להביא את האתגרים האלה, התנאים הקשים, אל תוך הדרך אנחנו יכולים להפוך אותם לדברים שמסייעים לתרגול הדרך הרוחנית. באמצעות זה אנחנו מתרגלים משמעת מוסרית, אנחנו
מתרגלים patience, סבלנות, אנחנו יוצרים בעצם את הגורמים המהותיים, העיקריים, למצב הבודה שלנו. וכל הדברים האלה בצורה ישירה, בצורה עקיפה, הם גם תלויים במורי הרוח שלנו, עליו אנחנו מסתמכים. עוד סימג'ינגי, קודם לתן ש... Ani ngaju jimba tangwa do tsuri musumba seba kumbwa thakwa do da chi ngaju bujinso parjin chugi nyamne dozo du shebe ina ani karara chungure sido chambe ta dine pangjene ani chige ne meba da ani rig puzon soba da kaju rig puzon soba sido chambe da chige ngaju patiri shakar sore da rangi ina chige miyu rubji yuwa ina ta dine pendo jachimbo rubya chige Ani tenjegi, ani pusun sobegi nele ya kiyawandu zanbe rik pusun soba saya chikshanen digduwa teni su dzeba sedu zanbe yanko su dzeba di jongore da chik su dzeba sedu yidu ngwanda jitu tongdu kurane chigi naonro shudu saya chigi yoncho uru de ina yanta su dzeba yang shudu kari sedu sena di nyamdo dewe kable ya ani rangshin gi kogi Jelam sangchwe tila tene, ane piki ki sukti nganchwe tiribadu, sukti chigo kechi maashibachi. Sache nyawa lembe, suk rakhbat chigo kechi maashibachi. Ane suk tila tenche, ane pungul hama koyu tsoa kandis ki yume, koyu kurangi dushi kandis ki yume, laa sobe tizo tsangma lo, ane sukti tonga tene. And you do want to tone the tempe, me a wish you to ba, me non rubbish you to ba, me you do want to read the motto, and soon Zeba said to me, Chigi, and Chigi, because I'm dry child, what you would till it get a good use, Mari, Zama the Zama said, Nashing. Any Terrima? Not Terrima, you chumba in a ya, Sim Jellia, Chigi Carsore, eh? That's all the Tirwa, Jibatania di. Kalsiwari tse rinwa liya yako suklutan yala sobatan. Yan tse rinwa ya shodi karinsina yan pachungwa di kanyin shibuji yuebi na. Semnana kanyin shibuji yuebi ni chiinbi na. Yan dili ya roba chebi na. Mangra dili gyaba ina yan diyan ko tse rinbu kroya. Wanchu sidu zanbi, ta wanchu sidu zanbi, wangdan chenpa chabi kichi chigu zanba yinba. Kige chigi Rangshingi mipa jongwa di sem ane lakpa sem marungi chosan robe gabla ya ane di koyogi yaadan duwa nigi nana ne duwa di duwa yinba ratruya jidan yaadi yaala tsu wangwa chewe yina nanko wangwa si, wangchu dansi di jigi mili shenri pendo chewa di deli dene yang sosole ya di jigi rangwa toptu ya Tene nola sodansi, ta la sobyo chi kari inji kiyama sumi yu nemi tisi yasubu chiretuwa. Chiranji lapsho ta yaa tsangma lo ta simchanyam tene ma chungba chiga yu marisi. Ani chungma beba se du chanpe yang ko mingsi egi karsugure. Chiranga san ta jizo kawarudu ne yang kanyan drabdi, mingye jizo na kanyan di, ani tenro ya goji kogudu si gori. Yang tenro gi tenbe yang ko semma jibu shivu cha yu. 제가 어디 저기 된로 야고 용해야 아니 섬도 지탐 보이나 고규도 견 지를 된 용도 랑게 담보 장샤 야고 야샤 제다 제 딜리이네야 지금 텔레바비 소소리야 편도시니 레용제 아니 게 지금 단대 지금 야고 뭐 충분히 야 섬도 야고 지탐 보이나 말 소소기 네 로엠라 소베 아니 지금 모르비기 제바 내조 제발 때네 An suzo mandubi chigi yang robot tu yong ene digzi. Che sanga ta dil tenchi ene anju mistake la teni ene ko yargi dangu re sevna shichi ene tse taga rangda ya. Kandu jidu ye ene mili ya gogo madamba. Pendo jubu ene tuzo lao chan sunguduwa. אז אנחנו נמשיך בבית מספר 11 שאומר שחרור מחולי, קסטה מסוימת, יופי, חיים ארוכים ועוצמה
שפע וכולי, ובן או בת זוג שאינם מסתירים, אלו הם תוצאות של פעולות שמטיבות עם הזולת. אז דיברנו על כך שהתנאים הטובים שאנחנו חווים הם מתהווים בתלות בטוב הלב, או בזכות בעלי תודה אחרים. מעבר לכך, גם התרגול האישי שלנו שמוביל לתוצאות, שהן תוצאות חיוביות, במיוחד כאן כשאנחנו עוסקים בתרגול של הערכת בעלי תודה אחרים. בזכותם אנחנו גם מתרגלים את שש השלמויות, שלמות הנדיבות והמשמעת המוסרית והסבלנות וכולי. ובאמצעות התרגולים האלה אנחנו גם יוצרים גורמים לתוצאות שהן תוצאות חיוביות, כמו שחרור מחולי. המילה לקסטה, שהיא מילה שהיא איזשהו מושג בתרבות ההודית, אבל רימפוצ'י אומר שאפשר גם אפשר לתת לה או לצקת במשמעות שהיא יותר רלוונטית לחיים שלנו, להיוולד במקום או במצב שבו יש לנו את התנאים האידיאליים, תנאים מושלמים או תנאים אידיאליים להתפתחות. יופי. כאן רימבוצ'י אומר שזה לאו דווקא יופי שהוא רק פיזי, כי בדרך כלל כשאנחנו מדברים על יופי אנחנו מתייחסים רק ליופי של הגוף, מה שנקרא בשפה הבודהיסטית מצרף החומר, המצרף הפיזי, הגוף. אז כאן אנחנו לא מדברים רק על היופי של הגוף, אלא גם אפשר לחשוב על התכונות המעלות של המצרפים האחרים שיש לנו כבני אדם, יש לנו את התחושות וההבחנות והגומים מורכבים, ובאמצעות טיפוח תרגול והתנהגות שהם חיוביים, הם גם משפיעים, אפשר לומר, על הדרך שבה אחרים רואים אותם. אז הם רואים אותנו כמושכים או כיפים, לא רק בגלל הגוף, זה לא רק היופי הפיזי של הגוף, אלא גם, לדוגמה, אם ההבחנות שלנו הן הבחנות טובות, אם מצב התודעה שלנו, מצב תודעה חיובי, אם שגורמים להתנהגות, לנוהג שהוא חיובי, הדבר הזה משפיע על ההופעה החיצונית באופן כללי, וזאת המשמעות של יופי בבית מספר 11. חיים ארוכים ועוצמה, חיים ארוכים. חיים ארוכים, חיים שיש בהם גם את התנאים הטובים או האידיאליים שמתהווים בתלות בגורמים כמו תרגול של נדיבות וכו'. לא רק נדיבות שהיא נדיבות חומרית, אלא גם נדיבות שבה אנחנו פותחים את הלב לאחרים, שמישהו או מישהי חווים מצב שהוא מצב קשה, מצב כואב. כאשר אנחנו תומכים בהם, אומרים מילה טובה, אומרים משהו מסייע, גם האקט הזה הוא אקט של נדיבות, ואנחנו יוצרים באמצעות זה גורמים לחיים ארוכים. ועוצמה, נגרג'ונה אומר בסוף השורה השנייה, העוצמה היא לא עוצמה שבה יש לנו יכולת לשלוט באחרים, אלא יש לנו יכולת להשפיע על אחרים בצורה שהם אחרים יכולים, אחרים יקשיבו לנו, יהיו פתוחים לעצה שניתן להם. לדוגמה, אם נפגוש במישהו או מישהי שחווים מצב תודעה שהוא סוער, מצב תודעה שהוא לא נאות, לא יאה, מצב תודעה קשה, מצב תודעה אחר, אם נוכל לתת להם איזושהי הכוונה ובצורה ברורה לעזור להם להבדיל בין החיובי והשלילי, וגם הם יהיו פתוחים להקשיב לנו, תהיה לנו יכולת להשפיע על אנשים, וזאת העוצמה שנגרג'ונה מדבר עליה בבית מספר 11, היכולת להשפיע על אחרים. שפע וכולי, ובת או בן זוג שאינם מסתירים. בת או בן זוג שאינם מסתירים, היו לנו דיונים ארוכים עם רימפוצ'י לגבי המשמעות של המילים בטיבטית, והמשמעות היא די, יש לה, יכולה להיות לה משמעות, יכול להיות פה כפל משמעויות או רב משמעויות, אבל רימפוצ'י אומר שבאופן גלי אפשר לחשוב על בן או בת זוג שהם תומכים, עם תמיכה שהם תמיכה טובה או תמיכה חיובית, תמיכה מסייעת. כל אלה הם תוצאות של פעולות שמטיבות עם הזולת. לעומת זאת, כאשר מצבנו לא שפר עלינו, כאשר דברים לא פועלים כשורה, אלה הם תוצאות של דברים שעשינו בעבר, של פעולות שהן לא פעולות נכונות או לא פעולות נאותות, כמו לדוגמה פעולות שליליות כמו התנהגות מינית שאינה הולמת או טעויות שעשינו בעבר.
ולכן בית מספר 11 גם אפשר לומר שהוא נותן לנו איזושהי הכוונה מסוימת לגבי הדרך שבה אנחנו רוצים לנהוג בחיי היום יום, לנהוג עם אחרים בדרך שהיא לא מטעטעת, בדרך שהיא לא, לא בדרך שהיא חפה מכסבים או מטעטוע. זה מה שנגרג'ונה מצביע עליו עבורנו בבית מספר 11. מה לא עזור? תנתי ש... יודי, שומע זה... ada do tumje ene simjeng di simjeng le haba che de de bo de a go le si che la je tom chi bu chi de ene simjeng nam ro ga ro che ba yi ji si ji si ji si che da yang da ki ji si ku lu ju wo chuo ni da on bu ni to bu ju ye si da ge bu che wo le song go ge bu chen de mi su yo re bon bu chen de mi ne su yo re da chang ma lo ji ge 캐딩에기 그 답변을 하는지 이스라엘로 차시아베나 그 첩식이 내다 망부지요. 야, 야리네 첩식이 내다 망부지요. 아 심 대치 내가 저 제베 있는 거 민당 왕당다. 너저면 내가 제 투여요 말이야. 안 심진리야 잡당 그냥 야 체설 제고 주는 야. 참리 개벌리에 개원네. 전부 뽐볼리 개원네. 아 지금 시리아 왕이네 되게 지고요 그거다. 내려 이제 잠에다 단다 안 주지 피게 지금도 추 지금도 세워 잠시 많이 봐. 마음 발이야 다지게. 예. 다정 저랑 저 저기 나 안 나오지. 이제 뭐 자비 양 권내 당지 변조 찬네지. 미리기 찬네지. 요주 좀 신대로. 아니 정불링게 야 미 미비다서 지 차대요. 내 이제 잠에다 거 계급대야 접시기 경배야 보다면다 용구요 그 계급 상매 도당제 에이나야 소소소소소 계급들 그냥 상무 당원도 전부 다 진지지 최상대 노력 것도 나고 진지지 연구도 쓰이 파종을 누구 좀 많이 뭐 니에 마음 벌라 진지지 체배네 니에 뭐냐 전에 표도 자 친구 체도 용하쇼 무슨 쉽게 오고도 봐 아무 때 대화를 뭐 왜 차가도 니 뭔가요 뭐냐 신나 또 상말로 개왕 아마도 치마 캐링 겨울을 마도 개화 치마도 아마 캐랑해지나 아고 마음벌은 전에 깨짜비 깔라도 마음벌은 딩제딩제 친구질라서 손하다니 전에 배 내가 뼈 타고 지도 선반 넘버 타고 밀려 편도 짜신부 용해야지 주변 용을 주지세 선물을 내나? 야? 심지어 디다 탐지를 딜 채우러 왔고 심지어 담는다 투구로 와 제가 아니 저기 야을 남는래 두어 남는래 예원에 전에 콘소 남의 닝지기 기는 마터버지 제제 내가 된거 최고도 dēnbē lāṃ tēngu wūdō sībhē yāzāngā dēdē jīgī sīmshū kīyē jīgī dēnyā jīgī dēnyā lāb yōngdō wā dēzō nēngā chēmū rō shāyā mō lāṃ jīgā dāng rō tē ונגל ג'ונה ממשיך בבית מספר 12 שאומר בזכות חיבה לבעלי התודעה יזכו שליטה בממלכות, בממלכות גדולות, בממלכות מושלמות של שליט אוניברסלי נעלה סמכות ועוצמה. כאן נגרג'ונה מדבר על בעצם להשיג איזשהו כוח שבו באמצעותו נוכל להשפיע על אחרים. לפני שרימפוצ'ה הגיע לארץ והגעתו לארץ, חלקנו סיפרנו על המצב הפוליטי כאן בארץ, שהוא מצב מסובך כרגע. רימפוצ'ה אומר שלא רק בישראל אלא גם בהודו המצב הפוליטי הוא די קשה ודי מסוכסך. כשאנחנו חושבים על מה נגרג'ונה מצביע עליו בבית מספר 12, באמצעות חיבה לבעלי התודעה יושגו שליטה בממלכות, ממלכות גדולות וכו', נגרג'ונה מדבר על כוח שהוא כוח פוליטי או כוח של שליט, שבאמצעותו נוכל להשפיע על אחרים. במובן מסוים כשמסתכלים על המערכת הפוליטית אפשר לומר שמי לא רוצה לקבל שליטה או את היכולת להשפיע על אחרים, משהו שמי שמעורב במערכת הפוליטית רוצה. בכל מקרה כאן כשאנחנו בוחנים את זה בנקודת המבט של הדרמה, אם שמנו ילך לפנינו במובן הזה שאם נהנה ממוניטין שהוא מוניטין טוב, אם יהיה לנו כוח והשפעה על אחרים, אנחנו נוכל להשתמש בהם בדרך שהיא מועילה לאחרים,
אנחנו נוכל להגן על אחרים, להציל אחרים, לכוון אותם לדרך שהיא דרך חיובית או דרך נכונה. בשביל זה אנחנו צריכים שתהיה לנו איזושהי עוצמה או סמכות מסוימת. כרגע כשאנחנו מסתכלים על המפה הפוליטית, כאן או במקומות אחרים, אנחנו בדרך כלל מסתכלים עליה באופן ביקורתי. אני לא אוהב את זה, זה לא בסדר, הדבר הזה לא בסדר. אז כאן כשאנחנו מדברים על השגה של שליטה בממלכות, ממלכות גדולות וכו', אנחנו לא רוצים רק את היכולת לבקר מערכות מסוימות, אלא לחשוב שבעתיד, אם יהיה לנו כוח והשפעה, אנחנו נוכל להשתמש פה לדברים חיוביים. אנחנו מסתכלים לדוגמה על המצב הפוליטי פה, על המצב שלנו פה בארץ, ישראל, הכלכלה היא כלכלה שעד פה הייתה כלכלה טובה. אפשר לומר שבמידה מסוימת יש הערכה למה שישראל השיגה בעשורים האחרונים, חלק מה... במובנים מסוימים, יש דברים מסוימים שאפשר לקחת דוגמה מישראל, אז אנחנו משחקים, ישראל משחקת איזשהו תפקיד בעולם מבחינה פוליטית, וכשאנחנו עוסקים בפוליטיקה אנחנו לא רק רוצים, אנחנו לא רק מאמצים גישה שהיא גישה ביקורתית, אלא מבחינת הדרמה אנחנו חושבים בעתיד, אם אני אשיג כוח, אם אני אשיג יכולת להשפיע על אחרים, אני רוצה להשפיע עליהם בצורה שתהיה צורה חיובית בחיים הבאים שלי. אז כמובן בפוליטיקה באופן כללי, פוליטיקאים באופן כללי, רוב הפוליטיקאים פה הם לא מקבלים את קיומם, לא מסכימים עם קיומם של חיים קודמים, חיים באים, אבל לפחות עבורנו מבחינה אישית בתור מתרגלי דמה, כשאנחנו חושבים על קיומם של חיים באים, השאיפה היא בצורה כנה, השאיפה שאנחנו מפתחים בצורה כנה היא לא תהיה לי היכולת להשפיע בצורה חיובית על אנשים, לא תהיה לי את הסמכות והיכולת והכוח לעזור לאחרים. זאת הדרך שבה אנחנו צריכים לחשוב על זה. ככה שכל מי שנפגוש בו או בה, לא תהיה לי היכולת להשפיע עליהם באופן חיובי. נראות להם את הדרך החיובית, את הדרך הטובה. לא תהיה לי את היכולת בצורה אמיתית, בצורה נכונה, להיות לתועלת לאחרים. זו סוג העוצמה, הנחישות, האומץ, זה סוג האומץ שאנחנו מטפחים כשאנחנו חושבים על בית מספר 12, בזכות חיבה לבעלי התודעה, לזכות שליטה בממלכות וכולי, סמכות ועוצמה להשפיע על אחרים בצורה חיובית. העולה שלך, יש פה טוב יועס, תגיבו סמג'ן פנבל שבעי, sanje kuwa ya ne to jona kashi ningu me be men bel ha to ba de lo zhi ji ji yu da xin ti ya la jia de pe pe bu shi bu ji du ran ge la che zang ga ni ka ji sim jing le de ni a ne ma ran zu shimping ki semge ya chanju bu so de chanju bu semge sanje yu wang tong de jima rang xin semjian dang sanje da de zu lu semjian shi de sanbe dang de de zu le mi ne sanje yu wang de bie jin de zu sanje yu wang tong semjian li ya shen da ni wo shu ye ge sanbe de zha qian bu ji ani sanbe ko tu ni ji yin be yin na ani jia jun du ni ji ge jia wa ji ge ya bu ji lian bu shu мили товар шосе сун ана лал лал чи кев шосе сун тен сам бу чи ле кев шос дэнде молам тэвжа чи ва лон ва царе чи кем дус ям чен кем дус а он не дане молам я шуди кажу ре дус на чи ге дор дуна мили генере лал генере дэ чи би сем чен ге тен че тун чи чи чона сан дэнде ге молам ти чэ дун та ти jibji molam na ne molam ke chishu ji zi go ye chung de ji nam je tyo yong wa a pe ba che be sang ji ko ba yang ne top ju la kan xin ning bu me be ani men ber ta da ani de je gi ani chi ge ta wa ta dil ha se ju zu ji ma ran zu ya bo chi sam ta ba yi na ne bo shu chu bu yu de ye de
זה מביא אותנו לבית מספר 13 שאומר, עם פעולות שמטיבות עם בעלי התודעה מביאות להגשמת מצב הבודה, מה מעורר השתאות במי שהגשים מצב משמעות של ישות שמימית פחותה? הבית הזה, ריבוד שאומר, הוא בית שנותן לנו עצה או כיוון שהוא כיוון טוב. זאת גם הפרשנות של אחד מהמורים של רימפוצ'ה, פרשנות שהיא מאוד מסייעת. אנחנו בטיפוח הגישה ששואפת לעתים עם אחרים, גישה אלטרואיסטית, אנחנו תלויים בבעלי התודעה, ליצורים חיים אחרים. באמצעותם אנחנו חושבים, לו נגשים את מצב הבודה, לו הפוך בעצמי להיות בודה כדי להיות להם לתועלת. הגישה הזאת מתפתחת בתלות בבעלי תודעה אחרים. ובאמצעות זה אנחנו צריכים לחוש קרבה גדולה ויותר ויותר גדולה לבעלי תודעה אחרים. זה הכיוון שבו אנחנו צריכים לצעוד, שבו הקרבה שלנו לאחרים הופכת להיות יותר ויותר מודגשת, יותר ויותר חזקה. אם אנחנו מצליחים באמצעות התרגול האישי לחוש קרבה גדולה יותר וגדולה יותר לבעלי התודעה, התרגול הרוחני שלנו מתקדם בדרך הנכונה. לעומת זאת, עם השאיפות שלנו בתרגול הרוחני באמצעות תרגול, תרגול של נדיבות וכולי, לו אצליח להשיג מצב לידה טוב בחיים הבאים, לו יוולד שוב כבן אדם, לו אצליח להיוולד במחוז לידה, מצב לידה שהוא טוב כמו של ישויות שמימיות וכולי, השאיפות האלה הן לא שאיפות שהן כל כך מדהימות. גם להיוולד רק בתור בן אדם, להיוולד אפילו בתור ישות שמימית, בפני עצמם זה לא הישג שהוא הישג מדהים. אם אנחנו ניוולד בתור אנשים פשוטים, עם יכולת להיות לתועלת לאחרים, זאת תהיה לידה שהיא מרשימה, זאת תהיה לידה שהיא מדהימה, עם היכולת להיות לתועלת לאחרים. אז אם בתפילות האישיות שלנו, באיחולים האישיים שלנו, השאיפה שלנו תהיה בעתיד להיוולד במצב שבו נוכל להיות לתועלת לזולת, זאת תהיה שאיפה שהיא שאיפה מדהימה. אז אם נחשוב על זה, נחשוב על זה כשורה, להיוולד או למצוא את עצמנו במצב שבו תהיה לנו את היכולת להשפיע על אחרים, יהיה לנו את הכוח או את העצמה להשפיע על אחרים בצורה חיובית, לשאוף לזה זה דבר מצוין. וגם אם לא נחשוב על זה ביחס לחיים הבאים, נחשוב על זה ביחס לחיים האלה, אם אנחנו לא נקבל, אם לא נאמין או לא נקבל על עצמנו את הקיומם של חיים באים, אם נחשוב על זה רק בנוגע לחיים האלה, לא אצליח לחיות בדרך שהיא מועילה לאחרים, גם השאיפה הזאת היא שאיפה מצוינת. לעומת זאת, יש לפעמים כאלה שמייחלים ללידה שבה יהיה להם, לדוגמה, עוצמות, כוחות פליליים, תודעות על חושיות וכולי, שבאופן כללי הכוחות האלה, כוחות מגיים, נשמעים דברים מדהימים, דברים מרשימים, אבל כאן, כשמסתכלים על הכוונה של נגארג'ונה, נגארג'ונה שמלמד אותנו את הדרך לפתח את הבודיצ'יטה, להרחיב את התודעה, לכונן את התודעה, הוא לא מלמד אותנו בצורה ישירה את הדרך להיוולד
סוג לידה שבה יש לנו כוחות בליים, עוצמות, עוצמות כבירות, תודעות על חושיות וכולי. הוא מלמד אותנו את הדרך לפתח את היכולת להיות לתועלת לאחרים, ככה שאם נפגוש בנגרג'ונה, ונהיה אנשים פשוטים לגמרי, נביא עבורו, כמו שאנחנו כרגע, אנשים פשוטים לגמרי, אבל עם יכולת להיות לתועלת עבור הזולת, נגרג'ונה יעריך אותנו יותר מאלה שנולדו במצב שבו אולי יש להם כוחות מאגיים מסוימים, או תודעות על חושיות, בלי יכולת להיות לתועלת לאחרים. מה שנגרג'ונה מצביע עליו פה, הוא היכולת להיות לתועלת לאחרים. תא כדי תדע סמג'ן, כדי סמג'ן תדע מייגיונה, דיני קנגי צ'דו צ'יבדון, כדי לוג'נה מייגיונה, קנגי דו צ'וג'ים תורו, דו רוס, תא צ'יבדו צ'וג'ים די, סבו צ'יבו סונגלו. תא דין הלו ניין, דרי ג'יבו קונגו שיהיו סרי. דיג, Madi audio niende imba chezanga chezen gen tuden besan ge chubajdan ge chubad nyeng bishut chezanga namsha gyon dong lo chanju gu sem ta chim bre ni ji chim bu ta chim bre an tong ba ni ta chim bre che che lap in na ya sem cha ta chim bre che che sem nam lo ne sam tu men do kan ji ge la ba in na ya an sem na lo la Reina, some hiding to us. Karina's chill, the Gangrang Giruzo, continent. Jesanga de Gang Kudu and Kadu Gemason, she summertime, Shanasha. Jesanga Dadigi Mare some zero do summertime on you. Kanchi de Maranzo Nam Tangi Nalolia Menemin Jungi Josh. Judy Mena, Jobo de Savan in the Yungumas, Yan and Yatamba, Taji Chevina. Annie Jobo de la Casu, Sigi Devache, Yavina, Tezugi in a Judelia, Gale, Yagule, Delia Ton Digri. Bena Kangba Tugushi, which is Yawins, like Kangba de Bell, Seminar or Chashi Tugushi, which is Che, and then Rosan Chunjuji Madana, Kangba de Marma, Utah Chelma. Jason Kangba Momba built our shoe degrees that the teller by Roson de Kuru Chiare. Gale de Vera to some of my drink gallery because Sigma, Sujinis. Jason would de Karim Java Singo or Sadusembe, men of Minjung and Java de Shuji Sims. Oh, did that? Antulia, Dime, remember. Jasonka Chanjugusem Kadu Tachambres, Labadan, Tap de Gandanian, some chick. 카네만 라바다 남상년 디 주제 가르친 자침부를 쓰라나 전주심 자침부 제 심전 자체라고 봐 일년 잡도 같이 맞을 수 있다 쇼고에 대해 하고 내가 침부르시 바이크 미스파 바이스 אומר אילו בעלי התודעה הללו לא היו קיימים כלפי מי אפשר היה להיות נדיב אילו המגולמים בגוף לא היו קיימים על איזה בסיס ניתן היה להגשים את מוסריות וינאיה, וינאיה. הבית הזה מצביע על האופן שבו התרגול הרוחני שלנו, תרגול של סבלנות, תרגול של משמעת מוסרית, גם הם תלויים ביצורים חיים אחרים, בבעלי תודעה. אני רוצה שמקשיב גם לפרשנות של אחד מהמורים שלו, גשת טופטן פלסנג. וטופטן פלסנג שיעורים שלו אלא איזושהי תהייה, אבל הוא לא ענה בצורה ישירה לתהייה הזאת. הוא אמר, באופן כללי כשאנחנו עוסקים בבודיזם, אנחנו מפתחים הערכה עצומה לבודיצ'יטה. בודיצ'יטה עבורנו היא יקרת ערך. חמלה גדולה היא יקרת ערך. הריקות היא יקרת ערך. אבל אותו דגש, אנחנו לא נותנים את אותו דגש ליצורים חיים אחרים, לבעלי תודעה. אנחנו מדברים הרבה על כמה שבודיצ'יטה וחמלה גדולה והריקות עם יקרי ערך, אבל אנחנו לא אומרים את אותו דבר על יצורים אחרים, בעלי תודעה. למה אנחנו לא מדברים על יצורים אחרים או בעלי תודעה כיקרי ערך כמו בודיצ'יטה וכו'? אז גשת טופטן פלסנג העלה את השאלה הזאת, אבל הוא לא ממש ענה לה בשיעורים של רימפוצ'ה הקשיב אליהם. אז
עכשיו, עדיין שירים פה, שירים פה שחושב על הנקודה שגשת טופטן פלסן העלה, ברמן הוורטיקה של דרמקיטי, שהוא נותן הסבר על הדרך שבה, לדוגמה, גורמים ותנאים פועלים, הוא אומר שהוא מדבר על סנריו, תרחיש שבו ללא הגורם, התוצאה לעולם לא תופיע, לא תתהווה. בלי הגורם, התוצאה אינה אפשרית. כשאנחנו מבינים שבלי גורם התוצאה אינה אפשרית, אז אנחנו גם יכולים להעריך את חשיבות הגורם. לדוגמה, רינפוצ'ה שאומר, אם אנחנו רוצים, או חשקה נפשנו בבית שהוא בית מצוין, בית מדהים, אם סכום הכסף שנשקיע בבית המדהים שאותו אנחנו רוצים יהיה סכום פעות, סביר להניח שלא נצליח לבנות בית שיספק לנו את כל התנאים הנוחים והנאותים שאנחנו חושקים בהם בבית המדהים שאותו אנחנו רוצים לבנות. בעוד שאם חשקה נפשנו בבית שהוא בית מדהים ונשקיע את סכום הכסף, את המאמץ ואת העבודה שדרושה כדי לבנות את הבית הזה, אז נוכל ליהנות מהתנאים הטובים שבהם אנחנו רוצים. זו דוגמה מסוימת להבנה של בלי הגורם, התוצאה לא תבוא לכדי קיום. אז באותו אופן, כשאנחנו מדברים על בודיצ'יטה, אנחנו מדברים על כמה מדהימה בודיצ'יטה, החמלה הגדולה וכו', התודעות האלה מתהוות בתלות בבעלי התודעה. אז עבורנו, כשאנחנו מדברים על בודיצ'יטה, אחד המחשבות שצריכה לעלות לנו בתודעה היא כמה נפלאים הם בעלי התודעה, כמה הם חשובים עבורנו, שהרי בתלות בבעלי התודעה, אנחנו יכולים לפתח את מצבי התודעה המדהימים האלה, בודיצ'יטה, חמלה גדולה וכו'. וואלה, אז אתה כדאי, אתה מדיונה, אתה הרע, דינה, צינה, אתה הרע, דואה, כדאי, סמג'ן, אתה מדיונה, תהנה, כנגי, שדו, ג'יבטו, כדאי, לוג'ן, אני מדיונה, כנגי, דיבי, צורים טובה, דיוס, אני מעזור, תנדה, צ'יקי, ג'יבטן, ודן, צורים סומה, דודו, סמה, לא, אני, סנג'ל, דינים, דובי, דואה, די, סמג'ן, דינים, דובי, דואה, שוסה, דה, סנג'ל, דן, שוי, רלמה, דן, שוי, די, צודי, סמג'ן, דינים, צורים סומה, יורי, סמג'ן, דינים, ג'יבטן, יורי, ודודו, סמה, לא, ням мен ди жбати та дзу ди цоди хабаду санди дю кван ди дуген чи ина ани аран зуги та цо сая сугур бе та дигер ма суна ньоя дабти та ди джимба чудим соба зунду самден шерб ди зуги дигер ди ньоне санди сал ро гор ба шезан та ди ма дус ли сре шабайт зо мер илу балат удал алу ло ю каймим клапе ми афшар аяли היה להיות נדיב. אילו המגולמים בגוף לא היו קיימים, על איזה בסיס ניתן היה להגשים את מוסריות הוויניה. הבית הזה מצביע על כך שהתרגולים שלנו, תרגול של סבלנות, תרגול של משמעת מוסרית וכל, כל התרגולים האלה תלויים ביצורים חיים אחרים, בבעלי תודה אחרים. כמובן שמי שמלמד אותנו לתרגל אותם זה הבודה. אנחנו מקבלים את השיעורים האלה מהבודה, אנחנו מקבלים את השיעורים האלה מהלמות או ממורי הרוח שלנו. אז כמובן שהתרגולים האלה תלויים בהם, אבל גם באופן פרקטי, נדיבות תלויה בבעלי תודה אחרים. ולכן, כשאנחנו חושבים על הדרך שאותה אנחנו מתרגלים, שאותה אנחנו עוברים, התוצאה שאלה אנחנו חותרים היא מצב הבודה האישי שלנו. אבל לקנות כרטיס למסע הזה, זה בעצם תוך כדי תרגול של נדיבות ומשמעת מוסרית וסבלנות וכו'. הכרטיס שאנחנו קונים ככניסה לדרך שמוביעה לבודה, תלויה בבעלי תודה אחרים, בנדיבות, משמעת מוסרית וכו'. ཁྱི ཕྱད མམ གསྲ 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 གསྲ
定我那场呢怕他别人对我家属都说去了那我说是就给点那装不清楚就这样做尿血成个事但我那现在这时候谁写的开始做切我把个这里有个错的我得就错的这一错的做去了抓紧的那个明明隆冬那里给点钱但是现在咋清不明呢俺能用俺金宝当下的开清不这个月两年子的你开清不这个俺这做什么开心的结果呢这些给点的呢참참샘나로리앙갈수로디텐서부지요자롱그조당한디기냉가로부지체제도삼물시라마호는도강원아대대발레참참파춘의배아주아주드론스클럽나로르배뮤직쇼춤을레드배녀바차로댄나신체제아바가깨를다루지마시제엔추도체와진초용나로용약간된게요치도또슬라이보이기래대디르다치란소리한디딥좀시대딥딥살로시השאלות האלה שהטקסט מעלה כרגע הם עבורנו כמו איזושהי עצה לדברים שבהם אנחנו יכולים להסיק את עצמנו. אנחנו יושבים לדוגמה, אנחנו יושבים בחדר שלנו, בבית שלנו, אנחנו שואלים את השאלות האלה ואנחנו מדענים בשאלות האלה לפעמים בווליום גבוה. יכול להיות שהווליום עצמו הוא ווליום פנימי, אבל זה כמו איזשהו דיון שהוא דיון סוער שמתרחש בין כתלי הבית. או שאנחנו יוצאים החוצה ביום השני של רימבוצ'ה בישראל. הגענו בלילה, יום למחרת, קמנו בבוקר, יצאנו לצעדה על חוף הים. רימבוצ'ה אומר שאם היינו מתחילים לנהל איזשהו דיון עם האנשים שפגשנו בשפת הים, והיינו אומרים להם שמה שאנחנו צריכים לעשות זה להוקיר אחרים, להיות לתועלת אחרים וכו', רימבוצ'ה אומר שאולי התגובות שהיינו מקבלים הן תגובות שהן היו תגובות לעומתיות. למה אנחנו צריכים להיות לתועלת אחרים? מה התועלת בלהיות בתועלת לאחרים? אז אנחנו במקום לנהל את השיחה עם אחרים, אנחנו מנהלים את השיחה עם עצמנו. ויש איזשהו דיון סוער שמתנהל מבפנים. זה כמו איזשהו מועדון ריקודים. אם אנחנו יוצאים לרקוד במועדון ריקודים עם מוזיקה, אנחנו מזיזים את הגוף במשך שעה, שעה וחצי, שעתיים, חוזרים הביתה, הגוף עצמו הוא מאוד הגוף הפיזי עדיין סוער ותזזיתי. אז במקום זה אפשר לערוך את הסערה הזאת עם שאלות פנימיות שאנחנו מעלים. מה היא תועלת בעזרה לזולת? למה אנחנו צריכים לעזור לבעלי תודה אחרים? בכל מקרה זה איזשהו טיפ של רימבוצ'ה. This pity sometimes works. So once you have a strong motivation to do something, and then the energy that you are looking for is kind of sleeping inside you, and then you really want to awake this. So then you really know what to awake, not the naughty ones, to really the inspirational the energy that what we are talking here is awakening the bodhicitta. For that, what I just said is something not new. If you look at the practice of jhana, many people might have the Dhamma rules in your house. So all this, and then during the time of practice of jhana and other tantric practices, during the meditation, you have to say some kind of words, so syllables, very loudly. So this is actually for this kind of practice. And here also the hint is already there when it says, Sui che do zun ju te te che se du ba. Te te che se du zan be te ni tab che. Ani ta kar chi ni ngan du chi gu yore se ke che tiru ba. Ache san ka. di samsam de o ge ja shu song wo wo lo zu di tama de ji ban de ze az rim bo che de ha ga ve skir et go she ni ka che she bo mish tamshim be yes lo ze she u tune mesuyam ze she melodia mesuyamet ve toch ke da tergul ni gam yes dvarim she tsoakim otam rim bo che omer she ze kedei letael et ha energia azot she mevina ze she yotsma la tergul az
באותו אופן, לדוגמה בבית מספר 15, אומר, הבית הזה אומר, עבור מי עובד הוא בחריצות כדי להגשים עם מטרה שבה חשקה נפשו? השאלה הזאת נשאלת בעוצמה, כמו לצרוח או לצעוק את השאלה הזאת. עבור מי אנחנו עושים את זה? לתאר את העוצמה הזאת שתעזור לנו להבין שאנחנו עושים את זה עבור אחרים. כדי לוג'ן, אני מיידיון, ג'דר צ'מדה נינג'י קוואדה, טאוניום קאם, טאוניום טל, טאוניום טל, ינדה, טנני, סמדין יומג'ו דאווה טובר ג'ורוס, טא, רן צוגי, די, נמשה ג'ונדו, סמדין קום, שינה קום, סייד מן, צ'אג'י, סוסו רן קי, אני סם, צ'יג, צ'וגו די, מה צ'וגו סויה, אני סם טמבוג'י, צ'יג, Tētūna tīwī gūrīyā samyā rāvā tītyāpchē āñchū shīnyā tāng nīmchūgla sōpa kōmyā tīrī. Tā yīnā yīndī rāñchū samdhēng kōmsayā tī dīdā māndrāvā samdhēng kōmsayā tū āñi simchēn lī tēnchī āñi sim kētīnī kī chāñchū kī sim dhāñchī tī āñi tēmbūchī yāgbūchī yōngyā kī tāndā lā āñi kī samdhēng tā nīmchūgla sōpa tī gomgīnīs. Kētē, āni, dīndrī jīg simjēn sīngītī mēbī yīnā, ngā āni simjēn tamjē lī tēmbē, yungchū sīyā tāng, āni, dīngi zīn sūmbō, gomyā gōna mēbī chā gōrbās, chē tāng gā, āni, dī, chūnchū jī, tēndā chūnchū jī, tēndā chīngbū jī chā jī, tēndā chūnchū jī gā, āni, gōr kō, dī, jīng gō kō dī yī sūm rābī, tāndā dī dā bē, wēnē, chāne bē, tā yē bē, āni, jīg lā bā dō, 이제 삼바 당연도 와. 재산 같은다. 겨우 군진 따디던 저거 차디요. 겨우 군진 당부대 아니 배 라마 삼지 미게. 다 제로 붙이 올로지. 아니 된주 전배 공로 답배진 주주를 장한치를 폐배 까불어야 답 뒤뒤 주주스도 친구 인사를 때 내가 또 와서 먼저 친구 개 지금 알아봐. 다 공로 주주시 우다도 까불어 차냐 로마 먹고 싶다 이제 전배 로마도 다 공개 냠낸다. 어 공개 공부시야 당다. 너도 쉬우지 유두 잠베. 다 캐랑다 쪼브레스다. 기브레스. 다 지금 마음발이야. 캐랑 정보를 지금 보이나야. 심리학적인 제고 말이 캐랑다 배 덕신이 기기로 왔어. 나 손도 잠베. 남산. 네비 군진 당보디 시리스들이 요새 말해. 배 토 쪼브 나주. 대송받던 배 시리스 시리스 차지. 이 미진아로라스 그냥 아직 더신이 깨웠으면 한 번은 깨우면서 대만이 없어 제자가 얘기 심진 거울이야 편도 죄가 있나야 더랑랑 깨우셔 성형님은 따버리지 뭐는 디니스 디마도 지금 아 더신이 깨워서 뭐 깨우면서 이거 시리즈 유차 그랬어 또 남다나 요시 디나 신치지 다 담다 디야 오늘 전주 있으면 자칭부 된지 심지어 탐지기 전 존나 찌모로 냠베기로 네제게 셈바 템보 수야티 가릴 때네 좋소 실하나 아니 심지 나 심지 쓰도 배 참참 심지 탐지 쓰도 좀배 가려서 공부를 쓰 깨지 주었다 저정 심지 탐지 쓰도 지금 다디 나로로 배 초가 나로로 심지 탐지 주고요 막 또 심지 공부 쓰도 좀배 배나 심지한테 수수기 단다 자니 파마스 대숨 직디날 만두고 여봤다. 네 안에 하버도 다 간이 최최쇼디 다들이 다들었는지 아니 다스도 쉬우지 디 최고면 누가 코닝제지래도가 콜레 거진데 누가 매년 유베 거진데 비나 누스메다 년데 이제나 양 들라 차고 제 지린지 개면 누스 양디에 삼다 아니 파르마 등에 오마시모 정시를 마도 고 네고레 마도 고던 저와 된된지 차대샤 삼두 삼로 자치 부지 고양보 코로운도 전배 아 심지어 탐질러 배 미고 죽도 살아 생안주디 산삼 쳐야 돼 고 심지어 탐질 삼로 코마티에 돼 가야티 다디 숨들도 와 어디서 삼보당 토이나 양편도 요스레 אז בית מספר 15 ולאחר מכן בית מספר 16
ממשיכים בהצבעה על כך שהתרגול שלנו של השלמויות תלוי באחרים, תלוי ביצורים חיים אחרים. למען מי מודד הגיבור על סבלנות כלפי אלה שמעשיהם פסולים? עבור מי עובד הוא בחריצות כדי להגשים המטרה שבה חשקה נפשו? אילו בעלי התודעה לא היו קיימים, איך ניתן היה להגשים את העושר של התעמקות מדיטטיבית מתוך הסתמכות נכונה על אהבה, חמלה, שמחה והיעדר משוא פנים? כשבית מספר 16 אומר, אילו בעלי התודעה לא היו קיימים, איך ניתן היה להגשים את העושר של התעמקות מדיטטיבית? הבית הזה מצביע על תרגול של שינה, של שמטה, תרגול של דיאנה, או התעמקות מדיטטיבית, איזון מדיטטיבי. באופן כללי, כשאנחנו עוסקים בתרגול של שמטה, תרגול של ריכוז שהוא ריכוז חד נקודתי והמעלות שלו, התכונות שלו מתוארות, אנחנו עוסקים בתרגול שיוצר תודעה שהיא תודעה איתנה ויציבה, תודעה שהיא ללא הסחת דעת, תודעה שהיא מאוד נוחה, תודעה שיש בה עושר או רווחה אישית עצומה, והתיאור שאנחנו מקבלים של מצב השמטה הוא תיאור שבו בעיקר אנחנו מתרכזים בכמה טוב יהיה עבורנו אם נצליח לפתח את התודעה שיש בה כל כך הרבה עושר או נוחות, רווחה אישית. אבל כאן כשאנחנו עוסקים בתרגול של טיפוח שמטה או דיאנה, או ההתעמקות המדיטטיבית הזאת, הגוון הוא טיפה אחר. כאן אנחנו עוסקים בטיפוח התעמקות או שמטה שמונעת על ידי בודיצ'יטה. בודיצ'יטה תלויה בבעלי תודה אחרים. עבורם אנחנו מטפחים את השאיפה להפוך להיות בודה. ועם השאיפה הזאת אנחנו מייצבים את התודעה שלנו, הופכים אותה ליציבה, לאיתנה, באמצעות תרגול השמטה, כדי שגם הבודיצ'יטה שלנו, שתלויה בבעלי תודה אחרים, תהפוך להיות יציבה ואיתנה. אז האוריינטציה או המוטיבציה בטיפוח השמטה פה היא לא מתעמקת בעיקר בכמה נוח או טוב יהיה עבורנו לטפח שמטה, אלא כמשהו שנדרש עבורנו כדי להיות לתועלת בבעלי תודה, ולכן גם השמטה הזאת תלויה ביצורים חיים אחרים. ולכן, ללא מה שנגרג'נה אומר פה, אילו בעלי התודעה לא היו קיימים בלעדיהם, איך ניתן היה להגשים את העושר של התעמקות מדיטטיבית מתוך הסתמכות נכונה על ארבע מידות שאין להם שיוש, על אהבה, חמלה, שמחה והיעדר משוא פנים. אז אם אנחנו נחשוב על טיפוח השלמות הזאת של התעמקות מדיטטיבית של שמטה בצורה נכונה, באופן נכון, באופן אמיתי, נוכל להרחיב את הפרספקטיבה שלנו, להפוך אותה להיות פרספקטיבה שהיא מאוד נרחבת. הדלאי לאמה הראשון, שהיה, אפשר לומר שהדלאי לאמה הראשון היה כמו לאמה צונקאפה בעצמו. כשהוא הגיע לגיל 60, ולפחות מבחינה היסטורית בחברה הטיבטית, כשמישהו הגיע לגיל 60, הוא נחשב למישהו שהגיע לשלב של שיבה טובה, לזקנה. עשינו כמובן בתקופה הנוכחית, מישהי שבני 60, הם לא רואים בהם כזקנים, אבל כשהדלאי לאמה הראשון הגיע לגיל 60, אז ראו בו כבר כזקן, כבא בימים. אז כבר שערו הלבין, והיו לו תלמידים, והוא לימד שיעורים. ריבוד שאומר שכנראה שהם מסתכלים על הביוגרפיה שלו, הוא לא נראה כמישהו שהיה חמור סבר או מישהו שהוא קשוח. באחד התיאורים של הדלאי לאמה הראשון נאמר שהתלמידים שלו, מתישהו אמרו לו שהוא הגיע לגיל 60, שהוא כבר צבר קהילה של תלמידים ולימד כל כך הרבה שיעורים, ככה שבחיים הבאים שלו בוודאות הוא יוולד במה שנקרא פיור פילד או בודה פילד, במחוז קיום של הבודה. ואז הדלאי לאמה הראשון קיבל סבר פנים, עם סבר פנים שהוא קשוח ורציני, ואמר, זה לא מה שאני רוצה, אני לא שואף, לא רוצה לידה בפיורפילד, במחוז קיים של הבודה. מה שאני רוצה הוא לבלד בלידה שבה תהיה לי יכולת להיות לתועלת למען הזולת. זה מה שאני רוצה בו, להיות לתועלת למען הזולת. אז כשאנחנו חושבים על בודיצ'יטה, והשאיפה שאנחנו מטפחים בבודיצ'יטה, יהיה לתועלת לכל בעלי התודעה,
איך אנחנו יכולים לכמת את כל בעלי התודעה? איך אנחנו חושבים על כל בעלי התודעה וכוללים אותם ביחד באופן כולל בתוך התודעה שלנו? אנחנו צריכים לחשוב על כל אחד ואחד מהם באיזשהו אספקט מסוים, באיזשהו היבט מסוים, באיזושהי צורה מסוימת. רימוט שאומר שהוא חושב שזה לא דווקא לחשוב על כל בעלי התודעה עם איזושהי הופעה מסוימת או חזות מסוימת, אלא אפשר לחשוב על כל בעלי התודעה מנקודת המבט של הקטגוריות או הקבוצות שאנחנו מחלקים אותן אליהן. אנחנו מחלקים את בעלי התודעה לידידים או אוהבים, אויבים וזרים או אלה שהם באמצע. אז הדבר הכי קשה עבורנו בתרגול האישי הוא לפתח את הגישה החיובית כלפי אויבים. אבל עדיין כשאנחנו חושבים על כל בעלי התודעה, ובמיוחד בעלי התודעה שהם אויבינו, אנחנו רוצים למצוא דרכים לפתח חמלה לאויבים. לפתח את ההכרה בכך שלמרות שכרגע אנחנו רואים אותם כאויבינו, עדיין בחיים קודמים, בתקופות מוקדמות יותר, הם היו כאלה שגם הראו לנו טוב לב, כאלה שתמכו בנו. כלפי אלה שהם אוהבינו או אלה שהם קרובים לליבנו, אנחנו מפתחים בדרך כלל היצמדות, תאחזות או attachment. אז אנחנו גם רוצים באמצעות התרגול הרוחני שלנו להזכיר לעצמנו שלמרות שכרגע אנחנו מפתחים אליהם השתוקקות מסוימת, עדיין במצבים אחרים הם יהיו לנו לתועלת בצורה אחרת. יש את אלה שהם זרים, הרבה מאוד זרים, הם לא אויבים שלנו, הם לא אוהבים, לא אהובנו, אנחנו לא מכירים אותם, לא נפגשנו בהם, אבל גם אנחנו יכולים לחשוב שזה לא שהם לגמרי מנותקים ללא שום קשר או יחס אלינו, אלא בעבר, בחיים קודמים, בוודאות היינו קשורים בהם בדרך כזאת או אחרת. אז כשאנחנו חושבים על תודעת הערה, לו אגשים את מצב הבהוד עבור, כל היצורים אחרים, כל בעלי התודעה, אין אף בעל תודעה שנמצא מחוץ לקטגוריה של אוהב או אהוב, אויב או זר. ככה אנחנו יכולים לחשוב על כל בעלי התודעה, לו יהיה לכולם, עבור כולם, לתועלת. אולי, אתה תנדע את צמצי לשע, אני לא גם את שומע פרק שעבר, לא? We take a 15 minutes break. Okay. ניקח 15 דקות הפסקה. 1, 2, 3.